הולכים לישון. כתבה ריקי זקן. ג'ירפות הולכות לישון, זברות הולכות לישון, פילים הולכים לישון, ואפילו גם פרות. וגם אנחנו הולכים לישון. כבשים הולכים לישון, גם סוסים הולכים לישון, כלבים וחתולים ואפילו נמלים, דולפין וגם דגיגן. וגם אנחנו הולכים לישון. עכברים קטנים הולכים לישון, נמרים גדולים הולכים לישון. גם ציפורים ופרפרים ואפילו הדבורים, קיפוד ודביבון. וגם אנחנו הולכים לישון.